אותי לימדו אבותיי, שיש דברים שלא עושים. למשל, אם אישה לא מתווכחים. היום, העולם הולך הרבה צעדים אחורנית. חושב קדימה, אבל למעשה זה רוורס בענק. הם מדמיינים שהם עושים קדימה, אבל הם נותנים פול גז, אבל ברוורס. רואים שוויון זכויות. אפילו מודע, אתה כותב, אסור לכתוב ככה, צריך... שטות גדולה מאוד. שטות לשמה. למה? איזה שתי מערכות שונות שלעולם לא יכולות להחליף אחת את השנייה. לא יכולות להשתוות אחת עם השנייה. אלא שהן מצד אחד שונות בתכלית זו מזה, מאידך הן משלימות זה את זה. למשל, כמו מערכת שולחן וכיסאות. הכיסא לא במקום שולחן והשולחן לא במקום כיסא. אבל ביחד הכיסאות והשולחן מרכיבים מערכת שלמה. קראנו לזה בחלב הארץ מעמד האישה באספקלריית היהדות. מה המקום שלה? מהלך מתוק, 14 דף, כל מילה דבש. מיישר את הראש ל-100 שנה. אי אפשר בלעדיהם. אבל צריך, חייב לנווט את המערכת נכון. זה כוח שלנו. אנחנו לא מגיעים לטעויות. ואז שמאחדים את השורות, ושיש מעמד נכון לשתי הצדדים, משם יקרת את בעלה, כמו שכתב הרמב״ם, נוהגת כמו מלך, כמו שר ועוד, הוא מכבד אותה כמו שתי העיניים שלו. מכבדה יותר מגופו, אוהבה כגופו, מכבדה יותר מגופו. בהצטרף, המרכיבים האלו מגיעים למשהו. גישה מיוחדת לילדים. נפתח הפתח להבין לנפש הילדים.